אני ענבר, כיתה י"א, אני זה שנה שלישית שלי פה. הבית ספר הזה זה כמו המשפחה שלי, כיף לי לבוא. יש בליבו עוד לנחם, אל תפחד, ימים יבואו ועונות, שנה תחלוף, אתה תראה שעוד נגיע אל הזאת. שמי מאיה נחמיאס, אני לומד בכיתה י"ב 2, מגמת אוטוטרוניקה. למי שלא יודע, זה מגמה של מכונאות רכב ושל חשמל רכב. כמה כוח יש ברגע והנצח אין לו סוף. אם נחלק את זה ל-14.7, כמה יש לנו בערך אטמוספירות פה? 27. וזה הרגע, הנה בשעה, מה תביט הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. אורט בית הערבה, תיכון טכנולוגי לנוער, מכיתה ט' עד י' ב', במטרה להקנות לכל אחד עתיד טוב יותר. כל בוקר שאתה בא, אתה מחייך, וכיף להיכנס לשיעורים, כיף לצאת להפסקות, כיף, כולם פה חברים של כולם, אין פה הפרשי גילאים. אני לומדת עיצוב שיער, אני מקבלת לקוחות כבר, עבדתי כמה פעמים במספרות. אנחנו לומדים איך לעצב את השיער, לומדים על השיער, מה, איך לא לשרוף אותו, איך לטפל בו, לטפח אותו. לומדים אדריכלות, לומדים מקצועות, מקבלים 12 שנות לימוד, מהתמ"ת, תעודת מקצוע. כאן אתם תלמדו מקצוע לחיים, יש לנו מגמות עיצוב שיער ואיפור מקצועי, אוטוטרוניקה שזה שילוב של מכונאות רכב וחשמל רכב, ותקשוב, מגמה מובילה ומצליחה, מחשבים ורשתות תקשורת. נותנים לנו דלתות לחיים, לפתוח אותן, כבוד, במשמעת, בהכל. אני מזמינה אתכם לבוא, להתרשם, לראות, ובעיקר לספוג את האווירה הייחודית שלנו. כאן, ההצלחה של כל אחד היא ההצלחה שלנו. כל חוויה פה זה חוויה שלא תשכח בחיים. אני חושב שכל מי שלא לומד פה צריך לבוא וללמוד פה. בואו לאור בית הערבה. בואו לאור בית הערבה. יאללה, בואו לאור בית הערבה. מאחלת לכולם המון המון בהצלחה.